ניתוחי אוזניים אלו ניתוחים שמבוצעים החל מגיל 6, גיל שבו אנחנו יודעים שהאוזן למעשה הגיעה לגודל הסופי שלה, וגם מנסים לכוון את הניתוחים האלה לגיל לפני שהילד נכנס לבית ספר, ועל ידי זה מונעים ממנו הקנטות מצד חברים וילדים אחרים שיכנו אותו בכל מיני שמות, החל מדמבו ושמות אחרים. למעשה בניתוח אוזניים, מה שאני עושה, יש מספר מטרות ואין ניתוח אחד שדומה למשנהו. בדרך כלל המטרה היא להצמיד קודם כל את האוזן לחלק האחורי של הקרקפת, וזה נעשה על ידי חתך אחורי, שבו אני גם מקטין את הקונכייה, את האזור העמוק של האוזן, וגם מצמיד את כל האוזן לקרקפת. זאת אומרת, אני משנה את הזווית בין האוזן למבנה הגרמי של הקרקפת. הדבר השני שאני מנסה לעשות, זה ליצור מחדש את הכפלים של האוזן, שבדרך כלל במקרים האלה של בלט של הפרקסות, מחוק. שוב, הדבר הזה נעשה על ידי טיפול החלשה של הסחוסים של האוזן, ונעשה בחתך אחורי. כך שלמעשה אין שום סימן שרואים, מי שמסתכל על האוזן מקדימה יכול לראות אותו. הניתוח הזה אורך כשעה, ובדרך כלל מתבצעת חבישה מיוחדת שמגינה על האוזניים וגם עוזרת לאוזניים להישאר בצורה החדשה המוצמדת שלהם. חשוב במקרים האלה להימנע מהצמדת יתר של האוזניים, ואנחנו שואפים לכמה שיותר סימטריה. לאחר כשבוע, בדרך כלל מסירים את החבישה הזאת, לפעמים לפני כן. לאחר הסרת התחבושת, אני מבקש מהפציינט או הפציינטית ללכת עם סרט שעדיין יצמיד את האוזניים למקומם, ויעזור לכל אזור האוזניים להירפא בצורה טובה ללא מתח. בניתוח אוזניים אנחנו רוצים ליצור מחדש את האנטי-אליקס, שזה הצורת Y הזו, שבדרך כלל לא קיימת. בדרך כלל האוזן מחוקה, אין את הצורה הזאת. אז אנחנו רוצים ליצור מחדש את הקיפול הזה של האוזן, והרבה פעמים גם האזור הזה, שאנחנו קוראים לו, זה האזור של הקונכייה, הוא גדול מאוד, אז אנחנו רוצים להקטין אותו. כל ניתוח האוזניים מתבצע מאחורי האוזן, בחתך שנמצא מאחורי האוזן. אנחנו מסמנים נקודות מסוימות שאנחנו רוצים בהם לשים את תפרי הקיפול, כאשר כל הניתוח מתבצע מאחורי האוזן, ולמעשה בסופו של הניתוח יהיה אך ורק סימן מאחורי האוזן. בחתך הזה שמאחורי האוזן אנחנו משתמשים על מנת להקטין את הסחוס של הקונכייה, זאת אומרת שהאזור הזה שהוא גדול אצל אנשים עם בלט של האוזניים יהיה יותר קטן, אנחנו מקטינים מכאן את הסחוס, אנחנו מקבעים את הסחוס הזה לעצם פה מאחורה על מנת שהאוזן תהיה יותר צמודה, ואנחנו מחלישים את האזור הזה, הכל בחתך אחורי, מחלישים את האזור הזה, כמו קליפה של אבטיח, על מנת שהיא תוכל להתקפל וליצור את הקיפול הנאה הזה של ה-Y. את זה אנחנו עושים גם על ידי החלשה וגם על ידי תפרים, הכל מאחור. התפר האחורי, שהוא תפר נספג, יהיה כאן בסוף הניתוח מאחורי האוזן.